אז האינטרנט שלך לא זז, בויה. אצלי בבית יש קבל תת ימי. נפלת על חבר עם אינטרנט רגיל, מה לעשות? אתה יודע, שאם מתעצבנים על המחשב, נכנס תוכי דרך הקיר ושם קבל תת ימי. וואלה? מה זה, לא זז, הלו? ככה עם האף פן, סכן, הנה. אין אינטרנט, שמשון ויובב, קלטתם לי? האינטרנט נתקע. שים גם 1,000 מגה. קבל תת ימי יש לך? לא. לא? לא. לא. מי אתם שתדרכו לתוכי על המשפט של הקבל? סלחתי, יאללה זוזו. פאוור אנד צ'ייר! טוב, מצינו. רגע, וואו, וואו, מה עם הקיר? שים גבש ותלחץ כל הלילה. בזק בינלאומי, חברת האינטרנט מספר אחת על פי תפיסת הגולשים, מאפשרת לכם גלישה בביצועים מהטובים ביותר במהירויות 10 מגה ומעלה ברשת הפאוור NGN. למבצע ללא התחייבות, חייגו עכשיו. בזק בינלאומי.